רגע, לא אמרת מי אתה. אני אמורה סייר גני אויין. אני מעמיד אתכם מה לעשות. רגע. איזה צורה קיבלת? מסולף. איך יודעים? אתם צריכים לספור. מה סופרים? תראה לנו איך. למה זה תמיד? אתה פותח גן? ומה תעשו בגן? הם כל הזמן, אני צריך ללמד אותם כל יום. מה תלמד אותם? את האוריגמי. את האוריגמי. ומתי סוגרים את הגן? בתשע. כן. ואז מביאים אתכם. מה יצא לך? אני עדיין לא התחלתי את זה. אז עכשיו אנחנו מתחילים? אוקיי. אני אתחיל עם זה שבא לי. אני מצלמת אותך שאתה מלמד. אתה יודע, אני מעלה את זה לאתר, כולם יראו אותך. כן, אני עומד מלמד את זה. יפה. אז הם צריכים להיכנס לאתר. והם צריכים להיכנס ליוטיוב. תגיד אורי גימטריה. שקט! מה, אני מפריע? כן. אני עוד מעמד את המשהו. כולם יהיו בשקט. אני עוד מעמד. אנחנו לא רואים את הנייר, אוריה. לאן הלך הנייר? היי, נה. חייב, וואו, לא ראיתי. זה מה זאת אומרת? אני אומר, מכניס אותך עם משהו. אפשר לעצור את זה? כן.